זה ברור, אבל יש סוג דברים שחושבים ש... אם זה יהיה ככה, שאף אחד לא יעבוד בבית חולים, אז מי יעבוד בבית חולים? מי יעבוד בבית חולים? שאלה יפה. שאלה יפה. קודם כל, אם כולם יחזרו בתשובה, לא יהיו חולים. אבל בינתיים, יעד... אומר לך, אם יחזרו בתשובה אמיתית, לא יהיו חולים. יש גוי של שבת. זה אחד. שתיים. גוי שבת. אם יהיו כאלה שלא חזרו בתשובה אמיתית, יהיו חולים. אז מה עושים? קודם כל, יכולה להיות האחות שם בלינה במקום. זאת אומרת, היא יכולה לנון שם. היא תבוא... יש לה ילדים, היא לא יכולה. אם יש לה ילדים והיא לא יכולה, תחליף עבודה. מה לעשות? הילדים שלה בטח יותר חשובים. איך היא תתפרנס? כן. אשתך אחות? לא. אז איך היא מתפרנסת? עובדת במשטרה. איוה, אתה רואה, יש עצות אחרות. לא. זאת אומרת... מחללת גם כשבת. אטמה ואטמה. אטמה ואטמה? אז אם ככה... יש לך פתרון? בטח יש לי פתרון. מה היית עושה? אני אגיד לך. כן, מה? זה שיושב לידך, תגיד לי, אשתך עובדת במשטרה? לא. ממה היא מתפרנסת? מהקדוש ברוך הוא. מה הוא נותן לה? סליחה רגע. מה הוא נותן לה? אוכל! מאיפה? מן חגו, לא מן חגק. מה אתה דואג? אף אחד פה חוץ ממך ומר עתק עובדים במשטרה. והם לא אוכלים? למה ביבי שוטר? והוא אוכל? אוכל אצל קלינטון, הוא אוכל אצל ערפאת, הוא אוכל בכל מקום. עכשיו צריך להבין, חילול שבת, מה שלא נוגע לפיקוח נפש, אסור בכל הרמות. ליהודי לא משנה מה התפקיד, לא משנה מה ומי. זהו. אז מי יעבוד ביום שבת? כל המדינה תושבת. הקדוש ברוך הוא אומר מפורש לא לעבוד, ואתה אומר לו, אז מי יעבוד? כן, אני שואל, מי יעבוד? הוא אומר לא לעבוד. הוא יכול להגיד, אבל אני צריך לעבוד. אתה תגיד לי, אתה בעגלג, תגיד לי. אני בעגלג, תאמין לי יותר. הבעל הבית שלך משחרר את כל העובדים ביום שלישי, אומר לא לעבוד. אז אתה אומר לו, אז מי יעבוד? הוא אומר, אני לא רוצה שיעבדו. הוא אומר, אבל מי יעבוד? אבל עכשיו, במצב של היום. כן. במצב של היום. במצב של היום אנחנו לא עובדים. מה קרה, לא אוכלים? אני נראה לך רזה? לא, אני לא עובד בשבת וגם לא עובד בחול. ברוך השם, ברוך השם. רגע, רגע, יש לו שבת. אנחנו יודעים שחדר מיון זה מקום שבו עוזרים לאנשים. איפה? בחדר מיון. בחדר מיון, כן. באים הרבה אנשים עם כל מיני מצבים קשים של כאבים, של חוסר נשימה, של כל מיני בעיות קשות שהם צריכים עזרה מיידית. אז מי יטפל בכל החולים האלה שזקוקים לעזרה מיידית כשמדובר בשישי שבת? כל חולה שיש בו סכנה מותר לחלל עליו את השבת, אין בעיה באלה. אבל אם באחד, אם באחד, שיש לו בעיה שהיא לא נוגעת לפיקוח נפש, אסור לעשות בעבורו מלאכות האסורות בשבת. תאמיני, כל דבר שהוא לא ימות בשבת, והוא גם לא ימות במוצא שבת, בגלל שלא טיפלו בו בשבת, אז לא צריך לטפל בו בשבת. אם הוא ימות, תכף ביציאת השבת, בגלל שטיפלו בו בשבת, צריך לטפל בו בשבת. אבל זה נקרא גדר של פיקוח נפש. במקום שאין פיקוח נפש, אסור לחלל שבת. זה אחד. שתיים. היום יש הרבה מחמוד ומוחמד ומוסטפה, דוקטורים בכל המקומות. ואם זה ג'וני וג'קלין וכל אלה, מה אכפת לנו? תני להם לעבוד בשבת. גויים של שבת. והם יטפלו, הם לא דוקטורים פחות. מה קורה ליהודי? שקרה לו משהו בבוסטון בשבת, מה קרה? אז מטפל בו אדם אחר שקוראים לו קריסטופר. מה יש? זה לא טוב. חייב להיות יהודי ואשתו מהמשטרה. לא חייב.
יש לו שאלה. לא, אני רוצה להעיר הערה, לא חוכמה שאתה תתחמק. עוד התחמקתי. אני אומר לך שוב, במצב של היום אין מספיק רופאים, אין מספיק אחיות, אין אנשים שיכולים לטפל. מסכים איתך, בסדר? מי יטפל? שיטפלו! אבל במה? למה אין הלכה שאומרת? יש הלכה שאומרת! שמותר מה? מותר לחלל שבת על מי שהוא גובל בפיקוח נפש, מותר, לא מותר. אין לי חייב! אין לי ויכוח איתך. די. הוויכוח שלי איתך הוא מה קורה עם העובדים בבית החולים. אמרתי, יסדרו להם אכסניה לשבת, יבואו מיום שישי, ילונו שם, ימלאו את התפקיד כמו שעושים משמרות של מנתחים וכולי. ואסור לה לגזור, ביום שבת. לא מותר, אם זה לצורך פיקוח נפש. יש לילד שריטה. שריטה? מה יקרה לו אם יש לו שריטה? אז יכינו פטגזה מוכנה וחתוכה מיום שלישי. לא חייבים מיום שבת. או שישימו לו תחבושת שלמה, הוא לא יגוסוע בשבת. מה קרה? אז יהיה לו שריטה עם תחבושת גדולה. חייבים לחתום. אנחנו אומרים אין מספיק שומרי שבת שהמשיח יבוא. מה עושים? אתה שומע? הוא אומר טענה יפה. הוא אומר, אתה אומר, אין מספיק אנשים שיעבדו בשבת. הוא אומר, אין מספיק אנשים שומרי שבת. אם היו מספיק אנשים שומרי שבת, כבר היינו נגאלים.